Good morning, בוקר טוב חברים, how you doing, how you feeling. אני מאחל לכם יום מטורף, יום קטלני. תחייכו לעולם, הוא יחזיר לכם את החיוך הזה. היום לקחתי את הבוקר שלי ממש באיזי. למרות שהתעוררתי בחמש וחצי, לא הלכתי לחדר כושר, אמרתי אני חכה עם זה. היום בא לי ללכת להתאמן בצהריים. מה הבא? אז הספקתי כבר לאכול 40 גרם חלבון ולשתות מלא מים. וישר ניגשתי למחשב לעבודה מסיבית, כי יש לי היום יום ארוך מאוד. יום חמישי חברים, המלאכה מרובה, יש לנו מה לעשות. אני רוצה רגע לדבר איתכם על משהו קטן. כשהכל מתרסק לנו בין הידיים, החלק הטוב פה שאנחנו יכולים לבחור מה אנחנו מרימים חזרה. יש לנו זכות בחירה, יש לנו אופציה לבחור. ואתם חייבים לעשות חושבים כמו שצריך היטב. מה אתם מרימים חזרה ומה אתם לא מרימים חזרה. למי אתם נותנים הזדמנות שנייה ולמי אתם לא נותנים הזדמנות שנייה. יש הרבה אנשים שאנחנו איכשהו בסוף מרימים את החתיכות, את השברים שלהם, את כל הבולשיט שלהם, את הזבל שלהם. הם חלק מהשברים שלנו. אבל אנחנו אלה שמרימים אותם חזרה. Don't do it. תחשבו טוב טוב לפני שאתם פועלים. לא משנה בני כמה אתם, יש לנו את כל החיים לפנינו. אין דבר כזה מאוחר מדי. חייבים להוציא את זה מהלקסיקון שלנו. אצלנו בחברה הישראלית זה נכנס עמוק עמוק לתוך המוח. כאילו אם עד גיל 30 אתה לא מביא ילדים, לא מתחתן ולא עושה X, Y, Z, אז תעבוד. אבל זה לא ככה, זה לא נכון. אני לא מתכוון למות בגיל 40. למה שאני אספיק את כל הדברים האלה בגיל 30? זו הגישה שאתם צריכים לאמץ. זו הגישה שצריכה להיות לכם. אתם לא עומדים למות. אתם אפילו לא קרובים. אז אל תתנהגו ככה. למה להתנהג ככה? למה להיות באטרף? על כל דבר. צ'יל אאוט, קחו את הזמן. תעשו את הדברים לאט, בזהירות, ובצורה הכי טובה שיש. היום אני לא אצלם בחדר כושר, אבל תדעו שהייתי בחדר כושר. אני עושה רגליים וכתפיים היום, וזהו, בריצה איזה 10 דקות או רבע שעה. יאללה חברים, אני אוהב אתכם. Keep going, תמשיכו לחלום בענק, אל תעצרו לעולם, אוהב אתכם.